המאבק למען הדיור הציבורי עולה שלב. לא רק מחאה נגד פוליטיקאים, אלא מעטה מסומנים גם בעלי תפקידים הנושאים באחריות למצב החברתי. לדוגמה, השבוע ביום ראשון בערב הפגינו פעילות ופעילים נגד מנכ״ל עמידר יעקב ברוש בפתח ביתו שבמכבים רעות. בהפגנה נכחו עשרות פעילות ופעילים אשר העניקו למנכ״ל עמידר את פרס ישראל על הסתיינותו יוצאת הדופן בעושק דיירי הדיור הציבורי. פרס ישראל להשמדת הדיור הציבורי ניתן השנה ליעקב ברוש על הצטיינותו יוצאת הדופן בעושק דיירי הדיור הציבורי ומתוך ראייה כוללת של הישגיו בהמצאת חובות שווא, בהזנחת דירות עמידר עד כדי התפוררות ובפינוי דיירים ללא לאות. במהלך הקדנציה של יעקב ברוש נזרקו עשרות משפחות יחידות הדיור הציבורי בכל רחבי הארץ אל הרחוב. בסופו של יום, המטרה שלנו זה לייצר חברה בריאה. כששולחים אנשים לרחוב, מייצרים חברה חולה שפוגעת בעצמה ולא מתקדמת. תעזוב אותו! תעזוב אותו! אבל אתה רבה שלנו גאה ומקבל פלפל הפעם. היי, היי, היי! אתה חולה כמה טוב שהמשטרה הגיעה לתרום את חלקה לשמירה על הסדר החברתי.